שכונת קריית משה, שכונה עם הרכב סוציו-אקונומי לא קל. יש לנו פה צנרת שמטפטפת כאן ושמו פה אמבטיה. סביבת דואר שבורה לגמרי. זה לא יהיה קל, אבל אני מבטיח שאנחנו נהיה הראשונים שנעלה על הקרקע. תושבות ותושבים יקרים, זה קורה. היום אנחנו עושים כאן היסטוריה. היום אנחנו מתחילים ובונים את השכונה מחדש. הפרויקט הלאומי להתחדשות שכונת קריית משה ברחובות רשם לאחרונה ציון דרך היסטורי, שהמתחם ברחוב גבריאלוב 31-33 הפך לראשון שנכנס לשלב הביצוע. הפיילוט שלנו בשכונת קריית משה ברחובות הוא אחד הדברים המיוחדים יוצא הדופן שממשלת ישראל ביצעה בשנים האחרונות. אנחנו חושבים על הכל, גם ברמת בינוי וגם ברמה קהילתית חברתית. מודל לאיך לקחת שכונה במצב פיזי לא טוב ולהביא אותה למציאות חדשה לגמרי. השותפים האמיתיים אלה התושבות והתושבים של שכונת קריית משה. ההריסה מעידה על החזון הגדול שמתממש היום. הצלחנו כולנו ביחד. זה באמת מבחינתי חלום שמתגשם. אמרתי שאני לא אעזוב את התפקיד עד שאני לא אראה את הבניין הראשון יוצא לפועל. אנחנו רוצים לראות את כל השכונה יוצאת לפועל. עוד בניין ועוד מקבץ. גבריאלוב 31-33 זה לא עוד פרויקט. מדובר במהפכה חברתית בקנה מידה ארצי. הפרויקט הזה נותן בשורה לכל מדינת ישראל שניתן להוביל שכונות שלמות לפינוי-בינוי. לרתום את בעלי הדירות לתהליך לא היה אתגר פשוט. אולם בהדרגה התחלפו חוסר הוודאות והחשש באמון ובתקווה. אני נציגת הדיירים גבריאלוב 31-33, מתגוררת כאן כ8 שנים. הבית שלי הוא פה בקומה שלישית. רוב האוכלוסייה שהייתה מתגוררת כאן היא אוכלוסייה של בני העדה האתיופית. מדובר באוכלוסייה שלא האמינה שבאמת יהיה שינוי בשכונה. אחד הבעיות הכי קשות בעולם של התחדשות עירונית בכלל ובטח בקריית משה זה כל הנושא של מחסום השפה. יש לנו עורכי דין דוברי אמהרית, עורכי דין דוברי השפה הרוסית, והם מסבירים להם את כל השלבים, את כל ההסכם, מורידים את החרדות של המשפחות. ראשית אני רוצה להודות לכל המלווים של הפרויקט. תודה לכל הדיירים שנתנו בנו אמון. תודה לנציגות. תודה ענקית לעורך דין יוסי עומיד, שליווה אותנו מתחילת הדרך ועד היום. הוא הנחה אותנו שלב אחר שלב, להתקדמות בטוחה, תוך כדי הסברה והדרכה ברורה לדיירים. אחרי הרבה מאמץ, הרבה עבודה קשה עם הקהילה, עם הדיירים, עם המשפחות, הילדים, הנכדים, שכנענו אותם שניתן להוביל בהצלחה פרויקט פינוי-בינוי ראשון שיצא בקריית משה. אנחנו הורסים 32 דירות, 2 בניינים של 4 קומות, בונים פרויקט חדש אשר יכיל 2 בניינים של 20 קומות, מעל קומת מסחר, חנייה, מחסן לכל דירה, חדר כושר, מועדון דיירים. נתנו להם את כל הכלים להישאר בבניין, סגרנו מראש את כל התשלומים, כל בעלי הדירות ביחד עם הכניסה לבית מקבלים שובר לרכישה של מוצרי חשמל בשווי של 30,000 שקל עם 10 שנים פטור מדמי ניהול. השינוי כאן אינו רק פיזי, הוא מהותי. הוא מבטא את המחויבות שלנו לבניית קהילה שתשגשג במשך דורות רבים קדימה. בחזוני קריית משה תהיה שכונה שוקקת חיים, שכונה מצוינת, שכונה מבוקשת. השכונה הזאת משנה את פניה. מי שיגיע לכאן בעוד 7 ו10 ו15 שנה יראה כאן שכונה מודרנית, חדשה, מתוכננת היטב, תוססת, עם איכות חיים ברמה המתקדמת ביותר שיש, עם שילוב נכון גם של אוכלוסייה מקומית, יחד עם משפחות צעירות חדשות. הישג חסר תקדים, ואני מאמין שההישג הזה עכשיו יעבור לכל השכונות בפריפריה החברתית והגיאוגרפית בישראל. מכאן תצא התורה, מכאן יצא החזון. ואנחנו שמחים מאוד ומאושרים שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה.